אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. Шеми. ובזמן הזה, בכל שמונת ימי חנוכה נרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד, כדי להודות על שמך, על ניסיך ועל ישועתך. בצד השני. מאוסור ישועתי לך Добрый вечер. Присаживайтесь, присаживайтесь. Я всех очень рад видеть вас здесь, у нас, на нашем вечере. Первое, что мы сейчас сделаем, розыгрыш для детей. Кто ответит больше всех на вопросы и на... Этими вопросами он заслуживает картиз, который мы будем делать в конце розыгрыш Агроля. Тот, кто
больше и лучше будут отвечать, и кто будет вести себя хорошо и красиво. Те получают такой картиз. Когда получают этот картиз, в конце у него есть большая возможность выиграть этот приз, который мы будем разыгрывать в конце. Кто может ответить на вопрос? Первый. Но тут не правильно. השאלות אנחנו נשאל בעברית. מי יכול להגיד כזה משפט? את אמי ואני לא כלך. מה? אני חוזר על שאלה. מי יכול להגיד משפט? את אמי ואני לא כלך. אני שואל שאלה, מי יכול להגיד משפט, האם זה בכלל נכון? את אמי ואני לא בנך. לא נכון. רגע. לא נכון. מי? מה? לא נכון. את אמי ואני לא בנך. יפה מאוד. מי שלא הבין את השאלה, השאלה ממשיכה. מי יכול להגיד משפט, האם המשפט הזה הוא בכלל נכון? את אמי ואני לא בנך. לא נכון, זה לא נכון. לא נכון. יש עוד תשובות? את אמי ואני לא בנך. לא נכון, לא נכון, לא נכון. מי יכול להגיד שזה נכון? אני. נו. מה? הרב רובי, אתה רוצה להתחיל את התוכנית שלך? מה? אתה רוצה להתחיל את התוכנית שלך עכשיו? מה? לא חשבתי שאלה שלך. מי שכבר כתב שימסרו לי. תרשמו את השם על הדף. כן, בשמחה רבה. כן. יש פרסים לכולם. עכשיו כל ילד מקבל פקלח. חנוכה שמח. ממתי את יושבת פה?
Я коротко несколько слов скажу про Хануку. И я хочу начать с того, что здесь собралась в основном, видимо, община горских евреев. Я хочу вас спросить, вы встречали, в каких общинах часто есть распространенное имя Ханука? Ханука и фамилия Ханукаев. Я проверял в разных общинах. Больше всего это встречается у горских евреев. Посмотрите, изредка где-то встречается. У горских Ханукаев фамилия распространенная, имя Ханука очень распространенное. Я немножко поговорим про Хануку и найдем связь нашей общины, что почему особая связь с Ханукой. Коротко, история праздника известна. И это история спасения, которую Всевышний послал еврейскому народу от греков, да, Иваним. Еврейский народ был на грани уничтожения духовного. Что с тех пор, как еврейский народ получил Тору, с нами воюют на двух направлениях. Или хотят уничтожить физически, или хотят уничтожить духовно. Физически это понятно, да, как делали это, убивали евреев Богдан Хмельницкий, Гитлер и в других поколениях. Духовно это те, которые хотят отобрать у евреев Тору. Сделать евреев не евреями. Какая из них, и то страшно, но говорят мудрецы наши, что кто убивает человека, отнимает у него этот мир, а кто человека портит, отнимает этот мир и тот мир. Тело у человека временное, мы говорим, дай Бог 120 лет, а душа у человека вечная. Говорят, уже, когда мы получали Тору, называется гора, на которой получили Ар-Синай, гора Синай. Говорят мудрецы от слова «сина». Что когда мы получили Тору, мы стали народом отдельных от других народов. Наша отдельность не в том, что мы там задрали носы, в том, что мы служим Всевышнему на другом уровне. И с тех пор любой человек, кто хочет служить Всевышнему на другом уровне, он тоже может стать евреем. Кто родился евреем, это возможность служить Всевышнему на этом уровне. Кто не родился, он может стать евреем и служить Всевышнему. Наши отцы, начиная с Авраама, они несли веру в Бога в мир. И Авраам Авину, наш отец, он шел против всего мира, чтобы распространять веру во Всевышнего. Поэтому называли его Авраам Иври. Коль мир беверазе, гу беверашния. Весь мир на одной стороне баррикады, он на другой стороне баррикады. У него была сила идти против течения, то, что называется. И слово «еврей» вошло, что мы все называемся евреи. Мы потомки Авраама Авину. Другое название у нас есть у всех евреев. Называемся мы все иуди. Почему называемся иуди? У нас есть 12 колен в еврейском народе. Мы не называемся ни Шимоним, ни Звулуним. Называемся иудим. Талмуд говорит, Масехет Мегила, говорит, «Иш иуди, а я бы Шушана Бира, ушмо Мардыхай, иш имени». С одной стороны «иш иуди», с другой стороны «имени» — это колено Беньямин. Человек не может одновременно быть с двух колен, потому что у нас колено идет по отцу. Так или он с колена Беньямина, или он с колена Иуда. Говорит, известно, что он с колена Беньямина. Он потомок царя Шауля, который с колена Беньямина. Так почему называется иуди? Отвечает Талмуд. Коль Миши Кофер Бавадазара не край иуди. Каждый, кто отрицает идолов, кто идет за веру в одного Бога, верит в одного Бога, называется иуди. Поэтому мы все называемся иуди. Название в еврейском народе просто так, мы видим, имеет значение, не прилипает. Слово «еврей», «еврей» имеет значение, слово «иудей» имеет значение. Я хочу вам предложить объяснение слова, что такие горские евреи. Здесь нас стали называть кавказские, но на самом деле на Кавказе жили не только горские евреи, жили грузинские евреи, на Кавказе жили ашкеназские евреи, в разных местах жили группы, на Кавказе жили немножко евреи из Ирака, община Лахлухи. Кавказ большой, большой район. Но название настоящее, уже давнишнее, которое к нам прилипло, это горские евреи. Откуда оно взялось, горские? Мы никогда не видим, что евреев называют по топографии. Обычно по странам принадлежностям. Немецкие, польские и так далее. Что такое горские? Откуда взялось горские? Период времени, примерно это средние века, когда мусульманство очень сильно было на Кавказе.
И Кавказ это было море мусульман, которые были разные их ханства, разные много стран мусульманских, разные их шейхи. Очень страшное место, очень много войн. И вы знаете, что такое мусульмане, здесь страна с танками и самолетами, не знает, что с ними делать. А там еврейские поселения островками раскиданы среди моря мусульман, бушующее мусульманское море. Как можно остаться было евреями? Был период, когда заставляли, или принимаете мусульманство, или убиваем. Были те, кто погибли. Были кто-то, может быть, стали мусульманами. Но мы потомки тех, которые остались евреями в этих невозможных условиях. Как было остаться евреями? Наши отцы, наши деды, они поднимались в горы, делали крепости высоко в горах, где тяжело будет до них добраться, им легче будет отбиваться. И они шли на смерть, чтобы остаться евреями. Поэтому мы потомки этих людей. Поэтому горские евреи обычно это очень крепкая порода. И их очень тяжело свернуть куда бы то ни было. Они смогли тысячелетиями идти за Всевышним, остаться с Торой, остаться с Худо. Никто их не сумел никуда повернуть. Но смотрите, насколько страшно. Мусульмане это была больше физическая угроза. Советская власть, когда пришла и отняли учебу Торы, то мы видим, за несколько десятков лет мы тоже начали идти на спуск. Всевышний спасает, что мы выбираемся из советской власти. Барух Ашем, сегодня наши общины учат Тору, создают семьи, очень-очень много Тора возрождается в горском еврействе, много тех, кто учат Тору, и пожелаем, чтобы это никогда больше не прервалось ни грекам, ни которые до сегодняшнего дня, кто пытается отрицать Тору и Бога и портить еврейский народ, ни у кого это никогда не получится. Танго Садэ. Большое спасибо, Рав Хаим. Это ученик Рав Ицхака Зильбера, который приехал к нам сюда из Иерусалима на наш праздник посетить нас и сказать нам пару слов. Я прошу, пожалуйста, всем... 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 Я прошу, пожалуйста, אז אנחנו נשיר, נשיר שיר של ואיש עבד על אהבתנו, שזה... נשאר קצת לחנוכה. ואיש עבד על אהבתנו ואיש עבד על אהבתנו ולנו שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו עמד עלינו לכלותנו והיא שעמדה על אבותינו בפרס של
ישראל מערבב. ועכשיו מושכים. מי הוא הזוכה בפרס שלנו? מי שרשם רק את השם. הזוכה הוא ראובן מלכה מהצור. מלכה מצוך. זהו, זהו. אהה, איפה כתוב מלכנדו? מלכנדו, אהה. ראובן מלכנדו, אהה, איזה יופי. הפרס שהוא זכה, זה המכונית על שלט. וואי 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 וואי. פרס השני, מושך ישראל עוד פעם. טוב, ניתן את זה ליוסי, שהוא ימשוך. בסדר. דף אחד מכל הקבוצה. תמשוך את שלי, יוסי. מי הוא הזוכה? לאה פנחסוב. לאה פנחסוב. איפה היא? יופי. השעון שהיא מקבלת. מזל טוב. יופי, עכשיו יש לנו סיפור. בבקשה לשבת כולם. לפני שאני אספר סיפור, אולי יש לי כמה סיפורים לספר. בבקשה שקט, אני לא שומעים כלום. שקט. בטח כולם זוכרים את האזעקות שהיה לנו שנה שעברה. בלי... עם גג רעפים ותקרה מגבס, ככה שיש אזעקה אין לאן לברוח. יש לי בבית 7 ילדים. אחד השבתות פתאום האזעקה התחילה להלל. אנחנו רק דבר אחד יודעים, אומרים פרק תהילים. שיר למעלות אסיינה אל הערים מאין יבוא עזרי. כולנו מתפללים והשניות חולפות להן. פתאום שמענו כזה בום, כל הקירות בבית רעדו והחלונות. התברר שזה נפל מרחק של 50 מטר, וזה נפל בחצר של אחד הבתים שלידינו, ממש מטר וחצי לפני הבית, בתוך האדמה התפוצץ. ואני בטוח שגם אתם כאן באופקים, כולנו ראינו ניסים ונפלאות, פשוט ניסים. ואני בטוח שזה בכוח של התפילה. אני תכף אספר לכם סיפור בכוח של התפילה, אבל צריך לדעת שזה ודאי שאך ורק בזכות התפילות של עם ישראל שהתפללו כל כך הרבה. ועד עולם
באותה תקופה הסתובבנו עם מסכות אבא, כל אחד קיבל מסכה, וכל מקום שהולך לוקח את המסכה איתו ביחד. כשהייתה לנו אז, היו אזעקות, אז היה זמן של 5 דקות. אז ככה שהיה זמן לתפוס מחסה. אבל אז זה לא היה כמו שהיום, גרדים וקסאמים, אז היה טיל של סקאד. טיל של סקאד, גובה 10 מטרים, קוטר של 100 מטר, משהו ענק. סקאד יכל לפרק בניין של 4 קומות, לפרק אותו לגמרי. היו אז גם כניסים גדולים מאוד, נפלו טילים, ואנשים ניקו את האבק, ככה, ויצאו בריאים ושלמים, ממש ניסים. היה רק יהודי אחד שנהרג מפגיעה ישירה. מי היה היהודי הזה? היהודי הזה היה גר ברמת גן, ליד בני ברק. והוא לפני המלחמה כל ליל שבת, לוקח את האופניה שלו, נכנס לתוך בני ברק להצבל את כל הדוסים. עושה עם הווספה, עושה רעשים, עובר בבניינים שם ברחובות, ליד הבתי כנסת, להרגיז אותם. אז השבת לא ויתרה לו, ובאחד השבתות היה אזעקה, והטיל נפל על הבית שלו. הוא היה ההרוג היחיד מכל הארץ, מה-39 טילים שנפלו פה. מי שפוגע בשבת, השבת תדרוש את העלבון שלה. אבל אותה תקופה המלחמה הייתה 2 חודשים, ובפורים פסקה המלחמה, אני זוכר. כולם חשבו שהמלחמה פסקה בגלל הטייסים של הצבא של ארצות הברית, או בגלל ההרתעה של, של, של צה"ל. אבל תשמעו למה פסקה מלחמה באמת. באחד הימים היה ילד שקראו לו שמוליק, ילד בן 10. בשעה 12 בצהריים הוא נכנס אל בית הכנסת המרכזי בשכונת רמת אלחנן בבני ברק. הוא פותח את שערי בית הכנסת, הוא מסתכל ימינה ושמאלה, הוא רואה שאף אחד לא נמצא. זה מה שהוא רצה, הוא לא רצה שאף אחד יהיה שם. הוא מסתכל לצדדים, הוא רואה בית הכנסת ריק מאדם. ואז שמוליק בן 10, הוא צועד לכיוון ארון הקודש. רק שמוליק הקטן לא ידע שבעזרת אנשים בקומה השנייה יושב לו איזה אברך שלומד תורה. שמוליק מתכוון, מתקרב אל ארון הקודש, הוא מסיט את הפרוכת לצד, הוא פותח את ארון הקודש, את הדלתות של ארון הקודש, ואז הוא רואה את כל ספרי התורה. שמוליק מכניס את הראש שלו בין ספרי התורה ומתחיל לצעוק, אוי ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, שהמלחמה הזאת כבר תיפסק. אוי ריבונו של עולם, כבר אין לי כוח, אני רוצה לחזור לבית ספר, לתלמוד תורה, אני רוצה ללמוד חומש, אני רוצה ללמוד משניות, אני רוצה להיות עם כל החברים בתלמוד תורה. אוי ריבונו של עולם, נמאס כבר להיות בבית, תהרוג את הסדאם חוסיין הזה. וככה שמולי כזה מתפלל ומתפלל, הוא גמר את התפילה שלו, הוא סגר את ארון הקודש ויצא מיד החוצה. למחרת פסקה המלחמה. אותו אברך שהיה בקומה השנייה, הוא סיפר את זה לרב של השכונה, הרב יצחק זילברשטיין. ובליל שבת הרב זילברשטיין סיפר את הסיפור הזה לפני הציבור, והוא אמר להם, תדעו לכם, אתם יודעים מי עצר את המלחמה? התפילה של אותו ילד. ואז קם אחד המתפללים ואמר, כבוד הרב, יש לי שאלה. הלא כולם התפללו, גם אני התפללתי, כל הארץ התפללה, אז למה רק התפילה של הילד הקטן היא זו שעצרה את המלחמה? אמר לו הרב, תקשיב לי טוב, יש פסוק בתהילים שאומר, קרוב השם לכל קוראיו. פירוש הפסוק הוא שהקדוש ברוך הוא קרוב לכל מי שקורא אליו. כל מי שמתפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלו. שואלת הגמרא, מה באמת? כל מי שמתפלל מיד הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלו?
עונה הגמרא התשובה, המשך הפסוק, קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. מי שפונה לקדוש ברוך הוא באמת מעומק הלב, הוא מתחנן לקדוש ברוך הוא. הוא לא מנסה לעשות רושם, הוא לא מנסה להראות לכולם כמה הוא צדיק, הוא מתפלל מעומק הלב, אז התפילה נשמעת באמת. ואותו שמוליק הקטן, כשהוא נכנס לבית הכנסת, הוא לא חיפש אם מישהו נמצא, או הפוך, הוא לא רצה שאף אחד יהיה, כי הוא רצה להתפלל מעומק הלב שלו, ולכן התפילה שלו נשמעה. יהודי שמתפלל מעומק הלב, התפילה שלו נשמעת מיד. וזה הכוח של התפילה של הילדים שלנו. ילד שמתפלל, הוא לא מתפלל להרשים, הוא לא מנסה לעשות רושם על ההורים או על המחנך או המורה. ילד שמתפלל, הוא מתפלל מעומק הלב. והתפקיד שלנו לתת לילדים את החשק של התפילה, לתת למתפלל, כי התפילה שלהם, של תינוקות של בית רבן, שיש להם פה קדוש בלי עבירות, זה התפילה שיכולה להציל את עם ישראל. בבוסטון, הוא היה נוסע לניו יורק, לוס אנג'לס, כל מיני מקומות, אבל היה לו מנהג מאוד מאוד מעניין. לכל מקום שהוא טס, אפילו שהוא טס טיסה של שעתיים שלוש, תמיד הוא דאג לקחת איתו ביחד את תיק התפילין. הוא אמר, מי יודע, אולי אני אתעכב שם, אולי אני אצטרך להיות כמה ימים. תמיד הוא לקח איתו את תיק התפילין. גם הרב זילברשטיין כותב שסגולה לטיסה בטוחה, בזמן ההמראה להחזיק את התפילין, לשים אותם, להחזיק אותם ביד, זה סגולה לטיסה בטוחה. אחד הימים היה לו טיסה ללוס אנג'לס מבוסטון, הוא כבר הגיע לנמל התעופה, הוא שומע ברמקול שמודיעים טיסת 172 של United Airlines יוצאת בעוד מספר דקות, כל הנוסעים מתבקשים להגיע לשער 32. טוב, כל הנוסעים של אותה טיסה מתקדמים. דיוויד מילר מגיש את כרטיס הטיסה לאחראי שם, ואז הוא פוסע בשרוול שמוביל לכיוון הכניסה למטוס. הוא רק נכנס לשרוול, פתאום הטלפון בכיס מצלצל. ביד שמאל יש לו תיק ג'יימס בונד שלו, תיק המסמכים. בצד ימין הוא מחזיק את תיק התפילין. בדיוק בכניסה לשרוול של המטוס היה שם כיסא, הוא שם שם את התפילין,
הוא מוציא את הטלפון מהכיס, הוא מסתכל והוא רואה שעל הצג מופיע השם של אשתו. אשתו קוראים לה ריקי, רבקה. טוב, הוא עונה לטלפון, שלום ריקי, how you doing? מה קורה, מה נשמע? היא אומרת לו, דיוויד, תשמע, אתה נוסע עכשיו ללוס אנג'לס, אתה יודע? בלוס אנג'לס יש שם את הדודה שלי, אחות של אבא. ולפני כמה שנים מסכנה, בעלה נפטר והיא אלמנה. הייתי מאוד רוצה שתקנה לה זר של פרחים, ואולי תיכנס אליה, תדבר איתה קצת, תשמח אותה. טוב, מה הבעיה? הכל בסדר? מה הכתובת שלה? הוא רשם את הכתובת, ודייוויד מילר נכנס למטוס. הוא יושב במקום שלו, הוא רואה איך אחרון הנוסעים נכנס, והדלת של המטוס נסגרת. הטייס אומר, כולם מתבקשים להדק חגורות, כולם מהדקים את החגורות, פתאום דייוויד מילר נזכר, חסר לו משהו. מה חסר לו? התפילין שלו. איפה זה? פתאום הוא נזכר שהוא שכח את התפילין בכניסה למטוס שם, בשרוול של המטוס. מה עושים עכשיו? מצד אחד הטיסה צריכה להתחיל לצאת בכל רגע, מצד שני תפילין בחוץ. אז הוא קורא רגע לדיילת, excuse me please, אומר לגברת, אני שכחתי את משהו בחוץ, אפשר לפתוח לי את הדלת? זה ממש 30 מטר מפה, אני תוך כמה שניות חוזר. אומרת לו, I'm very sorry, אני מאוד מצטערת, אדוני הנכבד, תראה כבר, הטיסה צריכה לצאת בכל רגע, והדלת נסגרה. הוא אומר לעצמו, מה אני אעשה עכשיו? הוא עושה עכשיו עסקה של מיליון דולר. הוא יכול לקנות הרבה מאוד תפילין. אבל איך אפשר להשאיר תפילין בחוץ? תפילין של יהודי, זה קדוש. אתם יודעים שיש הלכה מאוד מעניינת שאומרת, אם נופל סידור לרצפה, אז כדי לתקן את זה שהוא נפל לרצפה, מספיק לנשק אותו. אבל אם חס ושלום תפילין נופלות לרצפה, העסק כבר הרבה יותר חמור, ואם תפילין נופלות לרצפה, אז כבר צריך לצום יום שלם. מעלות השחר, מהבוקר מוקדם, עד צאת הכוכבים. ורק מי שלא יכול לצום, והוא חולה, יכול לבדוק את זה בצדקה. אבל, שמוע לך מעניינת. אם אדם קנה תפילין חדשות, שעדיין אף אחד לא הניח אותם, רק עכשיו הוא לקח את זה מהסופר, והתפילין נפלו לרצפה, לא צריך לצום. למה? כי עדיין אף אחד לא הניח אותם. מתי התפילין מקבלות את הקדושה שלהם? שמניחים אותם בפעם הראשונה. זאת אומרת, אנחנו מקדשים את התפילין, ואחר כך התפילין מקדשות אותנו. דייוויד מילר אומר לדיילת, גברת, אני מאוד מצטער, אבל זה 30 מטר מפה, מה הבעיה? חצי דקה אני לוקח את התפילין, למה את מתעקשת? תפתחי לי את הדלת. אומרת לו, אני לא יכולה לפתוח, זה כבר סגור. בקיצור, הוא רואה שהעסק לא רץ, אז הוא מרים את הקול שלו. הוא מדבר קצת, אומנם בנימוס, אבל בקול רם הוא מדבר. מה זאת אומרת? אני לא מבין, כבר מזמן החלתי לחזור, את סתם מתעקשת. ואנשים שם בטיסה מסביב אומרים, גברת, תפתחי לו את הדלת, מה הבעיה? מה, חצי דקה הוא לוקח את הדברים שהוא שכח שם בחוץ, וזהו, למה לעכב את כולם? אנחנו מאוד מצטערים, אבל זה מעכב את כולנו. והדלת הזאת לא מוכנה לפתוח את הדלת. היא טוענת שזה לא בסמכותה. ודייוויד מילר מתחיל לשמוע את המנועים של המטוס מסתובבים מהר, עוד מעט יוצאים מהתחנה. דייוויד מילר פותח את החגורה שלו, מתרומם מהכיסא, אומרת לו, אדוני, תשב, מה קורה? אפשר להמריא ככה כשאתה עומד. אומר לה, זה לא מעניין אותי, התפילין שלי יותר חשובות מהכל. אומרת לו, אדוני, אנחנו נתקשר למישהו שיקח את זה, שום דבר, אני לא מוותר. ודייוויד מילר צועד לכיוון תא הטייס. הוא דופק שם על התא הטייס, הוא אומר, סליחה, אני מאוד מצטער, אני מבקש שתפתח לי את הדלת. ואז הטייס צועק עליו, אתה לא מתבייש? ויותר מ-10 דקות אתה מעכב את כל הטיסה. הוא אומר לו, כן, אבל אתם טיפשים, כי מזמן יכלתם לפתוח לי את הדלת, וזה העניין של חצי דקה, למה אתם מתעקשים? מה הבעיה חצי דקה לפתוח את הדלת? הוא אומר לו, אתה לא מבין שכל טיסה, יש לה את הזמן שהיא ממריאה ונוחתת? כל שאר הטיסות תלויים בטיסה שלנו. גם כל טיסה יש לה נתיב אוויר, זה מסלול שהיא טסה. אי אפשר לשחק בדברים האלה. אנחנו צריכים כבר לצאת, אתה מעכב את כולנו.
הוא אומר לו, כן, אבל אתה לא מבין שאני יהודי, יהודי עקשן. ובלי תפילין אני לא יוצא מפה. הוא אומר לו, אז אני גוי עקשן, ואני לא יוצא מפה, ואני פותח לך את הדלת. אמר לו דייבי מילר, נראה מי יישבר. דייבי מילר עומד שם, והדקות חולפות, עד שהטייס נשבר, אמר לו, אתה יודע מה? תלך מפה, אני פותח לך את הדלת, קח מה שאתה רוצה, אבל אתה נשאר בחוץ. אתה רק יוצא, אני סוגר את המטוס. לא לוקח אותך איתנו. מה הבעיה? חצי דקה. לא, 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 לא. אני לא רוצה אותך בטיסה שלי. הוא פותח את הדלת, דייביד מילר רץ לקחת את התפילין שלו, הוא בא לחזור למטוס, אבל הטייס סגר את הדלת, הוא דופק את הדלת, אבל באו אנשי הביטחון, אדוני, תזוז אחורה, לקחו את דייביד מילר, ודייביד מילר אומר לעצמו, הלך מיליון דולר, הייתי צריך לעשות עכשיו איזו עסקה, הלך מיליון דולר. טוב, הטייס יוצא, הוא מגיע לאזור של ההמראה, הוא מקבל אישור להמריא, והמטוס יוצא לדרך. הוא טס כבר כמחצית השעה, 35 דקות. אחרי 35 דקות שהמטוס באוויר, קמים הכיסאות שלהם, חמישה גברים, מחבלים של אל-קאידה. בתוך כמה שניות משתלטים על המטוס. הם פורצים את הטייס, והם רוצחים את דרכר בדמקר את שני הטייסים. אחד המחבלים תופס את ההגה של המטוס, משנה את המסלול מלוס אנג'לס לכיוון ניו יורק. והוא מטיס את המטוס הישר אל המגדל השני של מגדלי התאומים. התוכנית המקורית הייתה ששני המטוסים התנגשו בשני המגדלים בבת אחת בפעם אחת. כי המטוס הראשון שהתנגש בבניין הראשון, הוא יצא כמה דקות לפני המטוס השני, גם כן מבוסטון. אבל המטוס הראשון פגע לפני המטוס השני כ-18 דקות. התוכנית הייתה ששניהם התנגשו ביחד. מה זה ה-18 דקות האלה? למה המטוס השני התעכב 18 דקות? אותם 18 דקות, זה אותם 18 רגעים, אותם 18 דקות שדייביד מילר התווכח עם הדיילת ועם הטייס. ובכן, מה קרה באותם 18 דקות? תקשיבו טוב, גבירותיי ורבותיי. כשהמטוס הראשון מתנגש במגדל הראשון, אנשים במגדל השני, ממש קרוב, רואים שהמגדל הראשון בוער באש, הם רואים את המטוס שנתנגש בה בבניין, כולם הבינו שזה פיגוע טרור. הדבר הראשון שכולם עשו זה מה זה לעשות? לברוח. באותם 18 דקות, באותם חי דקות, הספיקו לברוח מהמגדל השני כ-10,000 איש, מתוכם אלפי יהודים. בזכות מה? בזכות 18 דקות של דייביד מילר מתווכח עם הטייס. על מה? על מצוות תפילין. לאחר מעשה דייביד מילר הבין שהוא הציל את אותם אנשים, אבל אותם אנשים לא יודעים בזכות מי הם ניצלו. תראו מה זה מסירות נפש על מצווה אחת. צריך לדעת דבר אחד, גבירותיי ורבותיי. כשיהודי מקיים מצווה פה, באופקים, המצווה הזאת לא שומרת רק עליו. היא שומרת עליו, על משפחתו, על כל ארץ ישראל, אפילו על אנשים בחוץ לארץ. דייביד מילר בבוסטון מסר את נפשו מצוות תפילין, והוא זכה להציל בניו יורק עוד 10,000 איש, מתוכם אלפי יהודים. זה הכוח של מצווה. כשאדם מקיים מצווה במסירות נפש, הקדוש ברוך הוא כבר נותן לו כוחות. המצווה הזאת היא פועלת ישועות בכל העולם. זה הכוח של מצווה. Thank you.
Yeah.
Yeah, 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 yeah.